הקורונה ואני אומר לך שאלה שמתים עכשיו מהקורונה זה נפתלי בנט. הוא הרוצח שלהם. הוא זה שגורם לאנשים למות. אדוני היושב-ראש, זה בדיוק. לא להשתמש במה? בסדר, אז אני חוזר בי. הוא אשם באלה שמתים עכשיו מהקורונה. זה בסדר? טוב. הרי מה הייתה הטענה שאנחנו שמענו פה כל הזמן? אני חייב לראות את זה. הוא יגיד שבנט מחבל ואתה תוריד אותו מהבמה. אני רוצה לראות את זה. לא, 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 לא. חבר הכנסת טיבי, היושב ראש, ואני, אנחנו נסתדר בלי ההתערבות שבעניין הזה. אנחנו נסתדר. אני לא מתנהג בשבת שעה 12. ראיתי שזה גם.